סליחה, יש פה משלוחים? את שומעת? זה יצחק. קניתי לכם את האפיקומנים עד שנה הבאה, פלוס 40 דקות. מאה שקלים פלוס 40 דקות. תודה. תשים בבקשה. כל החבילות יש 5,000 דקות פלוס 40 דקות. 5,000 דקות פלוס 40 דקות. אבי, טלסטון, משקפיים. תודה. תודה, נעת. סליחה. רק רגע, אני רואה את הדברים. רגע, נעת. רק רגע. הכי חשוב הבלון היה. תודה, נהג. סליחה. יצחק, היהודי הנודד, מאיפה אתה מגיע עכשיו? קניות, ירושלים. קניות בירושלים? מה חסר לך פה? חנויות של אוכל, חנויות של בגדים, כלי בית, צעצועים. מה חסר לך? מה אתה נוסע לירושלים? תראה איך אתה נסחב. אני אעזור לך רגע. בוא, תשמע, תאר לך שהיית עושה את הקניות שלך כאן, בקריית יערים. יש פה, בלי עין הרע, יצחק, 3,000 שקל. תאר לך שהיית 1,000 שקל, מתוך זה היית קונה כאן. גם פחות סחיבות, גם עוזר לחברים שלך, לשכנים שלך. דוד המלך כבר אמר, צאו והתפרנסו זה מזה. נכון, יש הכל בטלסטון. נכון, לא צריך לנסוע לירושלים. נוסעים 40 דקות הלוך וחזור לירושלים? מבזבזים את הזמן שלכם בדרכים? ממשיכים לסחוב שקיות בחום ובקור? כשיש הכל ליד הבית, פרייר מי שנוסע רחוק. מהיום מורידים את השורה המיותרת בקבלה. הכי משתלם לקנות בטלסטון. אוספים כמה שיותר קבלות של רכישה בחנויות היישוב ונכנסים להגרלה מדהימה על נופש משפחתי. כן, כן, זה אמיתי. כשיש הכל ליד הבית, פרייר מי שנוסע רחוק. אבל אתה יודע מה אין לי פה? את הפלוס 40 דקות הזה. נכון, זה הפלוס פה. המועצה המקומית מקדמת מהפכה לחיזוק העסקים. משאירים את הכסף בבית, קונים בקריית יערים ומרוויחים את כל הפלוסים. עקבו אחרינו באתר המועצה, בהודעות ובפרסום המקומי.